אומייגאד חברים, עברנו חצי דרך. ולוג מסיום 16, מתחילים. אנחנו אשכרה באמצע ולוגמס. מי היה מאמין שהזמן ככה יטוס, כאילו וואו? זאת נהייתה שגרה בשבילי כבר לעשות את הוולוגמס הזה, ונראה לי בשבילכם זה גם סוג של שגרה לראות את הוולוגמס? וואי, אוקיי, מעניין אותי. תגידו לי אם ראיתם כל ולוג מהוולוגמס שהעליתי השנה? ואם לא ראיתם הכל, אז תגידו לי איזה ולוג שהעליתי בוולוגמס הזה לא ראיתם. בוא נעשה כאן טרנזישן של אחרי מקלחת, למה אני חייבת, כי אני... כן, הבנתם. קיצר, יאללה, 3-4, ו... Guess who's back, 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 back again, again, again. אז סיימתי. אני שמה לב שעד עכשיו רוב הוולוגמסים שאני מעלה מתחילים ממש מאוחר. השעה עכשיו 3:24 בצהריים. זה פשוט כי אני מתחילה את הבוקר שלי בעריכות, כמו שאתם יודעים, והאמת שהבוקר הזה נמרח לי ברמות. שלא תבינו לא נכון, אני מאוד אוהבת לעזור לאנשים, וכאילו לייעץ לחברים שלי, או גם לאנשים שהם לא חברים קרובים שלי. אני גם מאוד אוהבת את זה כי אני מרגישה שיש לי מה לתת. ברגע שאני נותנת, אני מרגישה שאני מקבלת בחזרה את ההרגשה הטובה הזאת של וואו, עזרתי למישהו. אבל כל הבוקר הזה פשוט נמרח לי בזה שעזרתי למלא אנשים שביקשו ממני עצה פה, עצה שם. כאילו אני מדברת אתכם על אנשים מהרשת. ונתתי להם טיפים בכל מיני דברים, ועשיתי איתם שיחות טלפון, וגם המחשבה שלי זה אם אני יכולה, אז למה לא? אני מקווה שכשאני אצטרך עזרה, אז יעזרו לי גם. אני יכולה להגיד שיש הרבה אנשים שלגמרי מוכיחים את עצמם שכאילו כשאני צריכה אותם אז הם שם, ויש גם הרבה שלא, שכשאני צריכה אותם אז הם פתאום לא שם אחרי שאני הייתי בשבילם תמיד. למרות שכאילו לא אכפת לי, אני לא צריכה שיחזירו לי בחזרה דברים, באמת זה לא מעניין אותי, זה אני לא עושה את זה מאינטרסים. כשאני עוזרת לבן אדם אני לא מצפה לשום דבר, אבל תמיד כיף לדעת שהבן אדם על אותו ראש איתך, והוא גם כאילו נותן לך את הגב שלו. אתם מבינים למה אני מתכוונת? ותכלס גם אלה שלא עוזרים לי כשאני צריכה אותם, אז אני ממשיכה לעזור להם, כי למה לא? אלא אם כן אני מרגישה מנוצלת. יש פעמים שאני לא שמה לב לזה ומנצלים אותי, וזה כבר נושא שיחה אחר. מפה לשם שמתי לב שזה לקח לי כל כך הרבה זמן, כאילו הסתכלתי בשעון ואני כזה, וואו, רגע, שנייה, מיכל, מה איתך? את צריכה גם להתרכז במה שאת צריכה לעשות? יש לך עוד ולוגמס לצלם היום? הרבה פעמים פשוט לא נעים לי להגיד לבן אדם, אתה שומע, אני חייבת לעוף, או כאילו, אני חייבת להספיק דברים. אני בעצמי, אתם יודעים, אני חיה על חשבוני, לא על חשבון אף אחד אחר, אני צריכה לעבוד, ולהקדיש גם זמן לעצמי. תגידו לי אם אתם מזדהים עם זה, אם קורה לכם שאתם מרגישים שאתם יותר מדי נותנים מעצמכם, ושוכחים להקדיש זמן לעצמכם, כאילו, שוכחים את עצמכם לפעמים. הרבה פעמים אני נופלת לזה, ואז כאילו, אני מגלה שרגע, אני עזרתי להם, אבל אני לא הספקתי כלום. לא בא להתלונן על זה, אני באמת נהנית מלתת מהידע שלי, ואוי, כאילו, מי אני? אוי, לתת מהידע שלי, וואו, איזה חשה יצאתי עכשיו. אולי זאת אשמתי, אולי אני כאילו הייתי צריכה פשוט לשים את הפלאפון על מצב טיסה. פשוט אני אוהבת להיות זמינה לאנשים, אני לא אוהבת כשמסננים אותי. כנראה שזה לא נגמר, עדיין מבקשים ממני כל מיני דברים. בקיצור, די, אני עושה עכשיו הפסקה מהפלאפון. אני ממש רוצה להכין פיצה. יש לי חשק ללכת לסופר הפעם. וכן חברים, אני הולכת לצאת מהבית עם הלוק הזה. כי לא כזה אכפת לי, האמת. כאילו, כולה ללכת לסופר. למה אני צריכה עכשיו לדפוק איזה לוק מהמם? זה לא איזה תצוגת מסלול סופר. וואלה, אני רואה שחסרים לי ממש קצת מוצרים. בוא נעשה שופינג. זה היה צ'יק צ'אק. וואלה, יש לי מזל. בדיוק כשנכנסתי הביתה, התחיל לרדת גשם. למרות שכן הבאתי מטריה. בדרך כלל, יורד גשם בדיוק כשאני יוצאת החוצה. פעם המזל שיחק לטובתי. וזה הזמן לתוכנית הקבועה שלנו. מבשלים ממיכל. אז המתכון של הבצק לפיצה, אני הולכת לקחת מחן במטבח. אז מה שאני צריכה, חצי קילו קמח מנופה, ו-500 גרם. לדעתי מה שנשאר כאן זה חצי. למה צריך לנפות קמח? או, שלג, איזה קול. Thank you next. עכשיו, כף שמרים יבשים. אני אוהבת לפתוח דברים חדשים.
מי לא אוהב? ישר לתוך הקערה שלנו, כף סוכר, חצי כף מלח, כף שמן זית, אופללה, צריכה למלא מים, כוס מים, ועוד שליש של כוס מים. נראה לי כזה ככה. פליז שיצא לי טוב. עכשיו אני צריכה בעיקרון להכניס את זה למכונה שתלוש לי את זה. אין לי את המכונה הזאת, אז זה הולך להיות בידיים שלי. תראו איך זה נראה עכשיו. אני צריכה עכשיו, אוי, זה היה נעים דווקא. ללוש את הבצק במשך 10 דקות, אולי אפילו יותר, עד שזה יהיה חלק ורך. כן אומרת שהבצק יהיה יותר אלסטי. אני חייבת להגיד שיש המון דמיון בין הכנת סליים להכנת בצק. שניהם נעימים ורקים, שניהם נמתחים, ושניהם מלכלכים. כל הקטע שזה לא יהיה דביק. זה לא יורד מהיד. הסליים שלי הפעם הוא סליים ענן, כמו שאתם רואים. סופר נעים. אוי, לכלכתי. סופר כאילו מתפורר בידיים, לא באמת. היי, תשמעו שזה תרפיה. זה כזה כיף. למרות שהשרירים שלי כבר מתים. יותר מדי דביק, יכול להיות שהוספתי יותר מדי מים? כרגיל, תמיד קורה שאני עושה טעות. אני צריכה לקנות כוסות מדידה. ככה אני אעשה הכל יותר מדויק. לאחר שנה. אוקיי, הוספתי קמח. וואי, זה כמו פלסטלינה. אז הבצק מוכן, תראו איזה יפה הוא. עכשיו אני אחצה את הבצק לשניים. אמור לצאת לי מזה שתי פיצות גדולות. עכשיו אני עושה עיגול. מה שאני עושה, אני לוקחת פה משני הקצוות של ככה היא לוקחת? דוחפת פנימה. ודוחפת ואז פנימה. ואז משני הקצוות השניים לוקחת ודוחפת פנימה. לא יודעת אם אני עושה את זה כזה טוב. אני גרועה בזה. תיזה עליהם מעט שמן. רגע, אין לי שמן בהתזה. אולי אני אקח טיפה מהשמן זית. ביד. אני אעשה ככה. ואני אלטף. אני צריכה לחסות את זה עם ניילון נצמד. ולתת לזה לטפוח לשעתיים. ככה זה נראה לפני. ניקיטה חזר מהעבודה. אפשר לראות? כן, תנחש מה יש כאן קודם. טוב, יש כאן בצק. אז חלה? לא. לשבת? לא. סינבון? לא. יש מאכל שאנחנו אוכלים אותו מלא. לחם, לא. אוהבים לאכול. פיצה? כן! זה כאילו הבצק לפיצה. נכון, בוא נראה אם זה תפח. כן! עברו שעתיים, זה לא תפח בטירוף, אבל זה בהחלט נראה יותר. אתה רוצה להצטרף אליי? אפשר, כן. יש לנו תוספות ורוטב והעניינים. יש לנו הכל. אוקיי. אני הייתי בסופר, אני דאגתי. יפה. אולי כל אחד יעשה פיצה לעצמו. אפשר? כאילו נתחלק בזה. לא. אוקיי. סתם. צריך לקמח טיפה את המשטח שלנו. תשטח את העיגול, כמו ביצירה בגן, ממש ככה. אוי, איזה רך זה. כן. אני מרגישה כמו בחוג קרמיקה. כשהייתי ילדה קטנה הייתי בקרמיקה, איזה כמה שנים טובות. מוש, מוש! ניקיטה כזה צובט את זה בצדדים. טוב, אז זה מוכן, ועכשיו אנחנו הולכים להוסיף רוטב עגבניות שרי לפסטה, זה מה שיש ובזה נשתמש. תכלס זה לא באמת משנה שזה לפסטה, זה גם יכול להתאים לפיצה. תכלס יכולתי להכין רוטב לפיצה, אבל יש לי את זה. יאללה! אתה אוהב הרבה רוטב? שיהיה מספיק, כן. מברשת! ואני עושה ככה על הכל, מושלם, גם על הבצק, אני אוהבת שבבצק יש את הרוטב. אחרי שעשינו את השלב הזה, אנחנו עוברים לתוספות. יפה! זיתים ירוקים וארטישוק מתובל. עגבניות שרי! שתיים מהן כבר מתו. קלמנטינה! לא, זהו! האם אוכלים פיצה עם אבוקדו? לא, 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 לא. לא ננסה את זה היום. רגע! איזה סתומים אנחנו! מה? השלב הבא זה... גבינה! גבינה זה טוב. כאילו מה, אנחנו אוכלים פוקאצ'ה או פיצה? פתיתי מוצרלה, כי אני ממש אוהבת את זה. מה הוספת? את התבלין לפיצה. בוא נוסיף טיפה בזיליקום. אני אוהבת. עכשיו אפשר לשים את הגבינה. לא, למה? למה? קודם את התוספות ואז גבינה. לא. אז יש לך תוספות מתחת לגבינה. לא, אני לא אוהבת ככה. זה גם לא יפה ככה. מה, תמיד שמים את התוספות מעל. אני אוהבת הרבה גבינה. נראה לי הייתי צריכה לקנות עוד אחד כזה. סורי, זה מה שנשאר. בסדר, אני אעביר לך קצת. טוב, עכשיו אנחנו מוסיפים את התוספות. אני בחרתי לעצמי זיתים ירוקים, ואני מוסיפה גם עגבניות שרי, מלא ארטישוק, כי אני מתה על הארטישוק.
אם בינתיים אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל את רעה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו פיצה ביתית. אני קיטוש, מה אתה אוהב על הפיצה שלך? האמת, זיתים, שחורים, וגם ירוקים. ועגבניות. מה התוספת האהובה הלחם בפיצה? אני אוהבת פטריות, אבל אין. שלי, של ניקיטה. מכניסים את הפיצות לתנור. ל-15 דקות, 200 מעלות. זה כבר מוכן, אז כנראה צריך את זה רק ל-10 דקות. וואו, כל כך מגרה. מכניסים גם את שלי. אוקיי, אז עד שהפיצה שלי תהיה מוכנה בפינת הוולוגמס שלנו, הסרטון שהיה בפתיח הקודם זה תג החברה עם מי מיכאל יוצא. צילמתי את זה עם טל פרי וזה פיפי, כאילו זה קרינג', אבל וואו, אני לא יודעת מאיפה היה לנו את האומץ לצלם את זה בזמנו. בדיעבד, בושות של החיים, אבל לא אכפת לי, נראה לי גם לה לא אכפת. אני לא מאמינה שאנחנו כל כך הרבה זמן חברות, וזה ממש בין הסרטונים הראשונים נראה לי שהעליתי על מיכאל. היא דמות מאוד ישנה בערוץ שלי, גם דמות שלא תחזור יותר, היא ממש כאילו של היוטיוב של פעם, אבל שלי. מי שצדקה, נורהן. וואו, שלי נראה הרבה יותר מגרה. אימאלה, אם יכולתי להביא לכם ביס דרך המסך. איזו פיצה יותר יפה, של ניקיטה או שלי? לדעתי שלי. מה אתה אומר? שלי. טוב, בוא נראה מי ינצח, אני או ניקיטה. אתם קובעים. יאללה, זמן לחתוך את זה למשולשים. יואו, אימא לניקיטה. עכשיו זה נראה כמו פוקאצ'ה. מבחן הטעימה. לחיים. וגן עדן בפה. הרבה יותר טעים מפיצה קנויה, ואני לא מגזימה בכלל, נכון? כן, האמת שכן. זה מרגיש כל כך ביתי. הבצק מושלם, הרוטב, התוספות מדויקות. תכינו את זה, אל תקנו. אם יש לכם זמן, וגם חוסך כסף. עכשיו סתם ללכת להזמין. טעים. טעים לי ברמות. נעשה החלפות, נראה מה יותר טעים. למרות שזה אותם רכיבים. שלי או של ניקיטה? חסר בזה ארטישוק. אבל זה אותו טעם. כן, האמת שכן. אנחנו נמשיך לאכול, אנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי.